מי שקצת למד קצת קבלה, או מי שקצת למד דברים עמוקים שיש לנו בתורה, יודע שאחד הסימנים לדור האחרון זה הסימן של בריאות הנפש פגומה. זאת אומרת, הרבה הרבה אנשים תהיה להם נפש עצובה, נפש פגומה, נפש ירודה. אחד הדברים שכותב הזוהר הקדוש, הוא כותב שכל המוציא זרע לבטלה, מיד קופצים עליו שדים ומזיקים, וקופצים עליו כל הרעות שבעולם. רבותינו אומרים, מה זה קופצים עליו שדים ומזיקים? הוא אומר, קופצים לו שדים בראש, מזיקים בראש, קופצים לו כל מיני דמיונות, שגעונות, עצבויות. בסופו של דבר, אדם שנופל בזרע לבטלה או בדברים שלא בקדושה, בסוף הוא נופל לכל מיני עצבויות. יכול להיות, אומר הזוהר, שבאותו רגע הוא שמח. למה? מה עושה את צררה? אומר לך, בוא, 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 תראה, תתגרה, בוא, תשמע, בוא תנסה, בוא תטעם, בוא תעשה. הוא מביא אותך לחום הזה שלך, שאתה בריא איתך, לעבירה. לכן אומר ראשית חוכמה, יש שני סוגי גהנם. יש גהנם של אש, גהנם של שלג. הגהנם של האש הוא לאלה שהיו חמים לעבירה. כשם שהיה חם לעבירה, כך הגהנם הזה כנגד. מידה כנגד מידה. ויש גהנם של שלג. כנגד אלה שאמרו להם, בוא נזמין שיעור תורה. בוא נלך לשיעור תורה. בוא נעשה חסד. בוא נעשה מצווה. בוא לא נלך לשם. בוא נשמר. בוא ואמר, לא, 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 לא. היה קר. לא, לא בא לי עכשיו. לא, לא עוד אלה. הגהנום של השלג כנגד אלה שהיו קרים למצוות. הזוהר אומר, תראה איזה דור יהיה. דור של בלבולים, דור של שגרונות, דור של עצבויות, של חרדות. מאיפה כל זה נובע? אומר הזוהר הקדוש, מפגם הברית. תראו כמה דור שלם, רטלין, ציפרלקס, ציפילי, ציפיבלי, ציפי, אחות של ציפי. כל הציפו היא ציפי. רק לא להיות ציפורה. אבל ציפי... סבתא שלי ידע מה זה השטויות האלה. סבא שלנו ידע מה זה כדורי הרגעה, הרב בנימין. סבא שלנו ידע מה זה כדורי הרגעה. כל הדור הזה תחת השפעה. סבא שלי היה צריך שלום סמים. היום אנשים מעשנים להירגע, משוגע בראש. לא רק שיש לו שדים ומזיקים ועצבויות וחרדות, הוא עוד דוחף לעצמו חומרים שיהרגו לו את החיים. מאיפה כל זה מתחיל? אומר הזוהר הקדוש, פגם הברית. פגם הקדושה.